טוב, אנחנו נתחיל. בעצם המטרה של הסרטון הזה הוא להראות איך אפשר ליצור מודל סימולינק, איך אפשר לטעון לתוכו נתונים מהמטלב, ואיך בסופו של דבר לייצר קוד VHDL ממודול הסימולינק על ידי הכלי HDL קודר. אוקיי, אז השלב הראשון הראיתי לכם בעצם מה המערכת שאנחנו מנסים לבנות. יש לנו אות שידור, אות AM, אנחנו נרצה בעצם לבצע סינון ערוץ, להוריד קצב ולבצע דמודולציה במטלב. אז הבלוק שאנחנו נבנה זה בלוק, אפשר לקרוא לו Channelizer. טוב, אז השלב הראשון אנחנו מכינים נתונים לבלוק הסימולינק, ולכן אנחנו מייצרים סיגנל. אני פה טוען קובץ אודיו, אני מבצע העלאת קצב בשורה הזאת, מבצע מודולציה של AM, מוסיף רעש, ומנחית טיפה את האמפליטודה כי אני הולך לבצע גם דגימה של הסיגנל ב-12 ביט, אז אני רוצה שהוא יהיה קטן מ-1 באמפליטודה. אז בואו נראה איך נראה הסיגנל, לפחות בספקטרום. אוקיי, אז ככה נראה הסיגנל שלנו, כמו שהראיתי לכם במצגת. תשימו לב שהוא בתדר של 20 קילו, אוקיי? זה בעצם זה הערוץ שאני רוצה לסנן. אוקיי, עכשיו השלב הבא זה בעצם ליצור את הפילטרים שבעזרתם אני אבצע סינון של הסיגנל. עוד רגע נראה גם את תגובת התדר של הפילטרים. אוקיי, אז זה הפילטר לסינון ערוץ של 6 קילו, והפילטר לסינון ערוץ של 20 קילו. תשימו לב שהפילטרים האלה הם כבר מקוונטטים. אוקיי, כלומר ניתן לראות את התגובה האידיאלית של הפילטר בפלוטינג פוינט, ואת התגובה של הפילטר לאחר קוונטיזציה של המקדמים ל-9 ביט. יפה, עכשיו יש לנו את הפילטרים ויש לנו את הסיגנל. כל מה שנותר זה לבצע הכנה לסימולינק. אז מה שאני עושה, אני דוחף את כל המידע שאני רוצה בשביל הסימולציה בסטרקט. אני אוהב לעבוד עם סטרקט שנקרא config. אני מחלק את הסטרקט הזה להיררכיות כמו input, control. במקרה שלנו יש לנו בעצם את סיגנל הכניסה, שאנחנו קוראים לו y, ואת ה-channel selector. אוקיי? כאשר אני כיוונתי את ה-channel select, שבהתחלת הסימולציה אנחנו נבחר ערוץ אחד, ובסוף הסימולציה נבחר ערוץ אחר. איך דוחפים בעצם סיגנלים לסימולינק? צריך לעבוד בפורמט מסוים. הפורמט נקרא time series, וזה הסטרקט שאתם רואים פה. יש לנו בסיגנל הכניסה, אוקיי? כלומר, אני מרכז את כל הסיגנלים שאני דוחף בסימולינק. אז מה יש לנו בסיגנל הכניסה? יש לנו את הזמן. הזמן זה בעצם הדגימות שהן באורך הוקטור. יש עוד כל מיני וריאציות, אבל בצורה הפשוטה ביותר זה ככה. הערכים, יש לנו שתי כניסות, יש לנו את הסיגנל ואת הבורר, ויש לנו שני סיגנלים, יש לנו את סיגנל הכניסה ואת בורר הערוצים. אוקיי? אז זה חייב להיות בפורמט הזה. אני לוקח את כל הסטרקט שנקרא sig_in ודוחף אותו בסטרקט הקונפיג. בנוסף, אני מגדיר את זמן הסימולציה דרך tsim. זמן הסימולציה יהיה בעצם מספר הדגימות שלי. אני רוצה לסמנץ את המעבר על כל הבורר, וזה זמן הסימולציה. יפה, עכשיו בעצם אני מוכן להתחיל לבנות את הבלוק שלי. אז אני רוצה לפתוח סימולינק. איך פותחים סימולינק? ניתן או על ידי הכתיבה בקומנד ווינדו של הפקודה סימולינק, או לחלופין אנחנו נלך לפאנל
יש את הסמל של Simulink Library וללחץ עליו. טוב, אצלי כבר הסימולינק פתוח, זה מה שיהיה לעיניכם ברגע שתחתו סימולינק. אנחנו נפתח מודל חדש, אז נלחץ על הכפתור New Model, וזה מה שאנחנו רואים. זה שבעצם שולחן העריכה של המודל. אוקיי, בשלב הראשון אנחנו נרצה להביא נתונים מהמטלב אל הסימולינק. ואנחנו נעשה את זה בצורה הבאה. אנחנו נלך למקורות. במקורות יש לנו אופציה לייצר כל מיני סוגים של סיגנלים, כמו שאתם רואים פה. ספציפית אנחנו רוצים לטעון דברים מהמטלב, אז אנחנו נלך לבלוק הזה, שהוא בעצם טוען נתונים מהמטלב אל הסימולינק. עכשיו איך אנחנו לוקחים את הבלוק? אנחנו יכולים כמובן לבצע גרירה של הבלוק אל שולחן העריכה, זו אופציה אחת. אופציה שנייה, כקיצור דרך, אני יכול ללחוץ על הבלוק וקונטרול I יעביר לי אותו גם לשולחן העריכה, והנה, אתם רואים? הוספתי. אוקיי. אז זה הבלוק, בואו נלחץ עליו ונראה מה הוא מכיל. הדאטה זה בעצם המשתנים שיש ב-Workspace, שהם כמובן חייבים להיות בפורמט של time series, שאיתם אני עובד. אז המשתנה שאיתו אני עובד, כבר שמרתי אותו בתור struct, זה ה-struct, זה בעצם משתנה הכניסה שלי. אני אעתיק אותו לבלוק from workspace, ואני אתן את הערך אחד לסאמפל טיים. מה המשמעות של הסאמפל טיים? סאמפל טיים בעצם מהווה לי את ציר הזמן, אוקיי? עכשיו אנחנו בדרך כלל כשאנחנו יוצרים תכן בקושחה, אז יש לנו, אפשר לקרוא לזה אזורי שעון, אוקיי? נוח מאוד להגדיר את הסאמפל טיים כאחד עבור השעון הכי מהיר, בהנחה ששאר השעונים האיטיים ייגזרו ממנו. עכשיו, אתם לא צריכים להטריד את עצמכם יותר מדי בכל מיני שיקולים של סאמפל טיים. באופן כללי אפשר להגיד שהסימולינק יבצע גזירה של הסאמפל טיים ברגע שתבצעו המרת קצב. כלומר, אם אני אעשה דצימציה, אתם תראו לבד כבר שהסימולינק ידע להגדיר את הסאמפל טיים. אוקיי? אז הגדרתי את משתנה הכניסה שלי, הגדרתי את הסאמפל טיים, אני נלחץ על אוקיי. תשימו לב שברגע שלחצתי אוקיי, השם של המשתנה נמצא, כבר ניתן לראות אותו. יפה. עכשיו מה שאני רוצה לעשות, זה קצת לשחק עם הדיספליי. סימולינק הוא כלי גרפי, ואם נעזרים ביכולות הגרפיות שלו, זה מאוד עוזר לדבג ולקבל אינפורמציה על מה קורה בתוך התכן. אז אנחנו נלך לדיספליי, סיגנל אנד פורטס, אני רוצה סיגנלים שהם לא סקלריים, שהם וקטוריים, אני רוצה לראות אותם בתור סיגנלים עבים, זה נוטציה שאני אוהב לשים תמיד. טוב, עכשיו ברור שהוא צועק, כי לא הרצנו בעצם את משתנה הכניסה, אין אותו ב-Workspace, אז אנחנו נבצע הרצה ב-Workspace רק כדי לטעון את המשתנה, sig in ונמשיך. טוב, בעצם בואו נבצע שוב את הטעינה רק של המשתנים שיכנסו ל-Workspace, משתנה הכניסה sig in. אוקיי. לא, תשימו לב שהבלוק הפך ללבן והכל תקין, הוא רק היה צריך להיות ב-Workspace. אז סידרנו בעצם את הפורטים שיהיו עבים אם הסיגנל הוא סיגנל שהוא וקטורי, כמו במקרה שלנו, יש לנו בעצם שתי כניסות. עוד דבר שאני אוהב לעשות זה ללכת לחצים האלה ולחוץ על All. מה שזה נותן זה
נותן אנוטציה של צבעים לאזורי זמן שונים. אם אני עושה המרת קצב, אני אראה את זה, וזה מאוד מאוד נוח לדעת בכל נקודה מהו השעון, אם יש מעברי שעון או לא. אז יפה, עכשיו הבלוק הזה צבוע באדום, יש רק אזור שעון אחד וזה הכניסה. טוב, בואו נראה קצת שהסימולציה חיה. קודם כל נבצע שמירה. נשמור זה בתור, נקרא לזה בורר ערוצים. אוקיי, אז דבר ראשון, אנחנו רוצים לבצע דגימה של הסיגנל. נכון? אנחנו שומרים את הברבוקס בתור דאבל, ואנחנו רוצים לבצע דגימה. איך אנחנו מבצעים דגימה? על ידי בלוק הקונברט. ניקח את הבלוק ונעביר אותו לפה. עכשיו, לבלוק הקונברט יש בעצם שתי אופציות חשובות שצריך לדבר עליהן. במיוחד שעובדים מול קושחה ואנחנו רוצים לייצג אותות בנקודת שפה, אז נגיד אני רוצה לבצע דגימה ב-12 ביט, אוקיי? אז הפורמט שאני עובד איתו הוא פורמט של real world value. זה אומר לקחת ערכים ממטלב, כמו שאנחנו מכירים אותם, מספרים, ולבצע עליהם דגימה. אז אם אני רוצה לדגום ב-12 ביט, והסיגנל שלי הוא סיגנל שהוא גם חיובי וגם שלילי, זה בעצם הסימן, כאן אני מבצע סיגנל גם חיובי וגם שלילי, כאן אני מציין את הרוחב, 12 ביט, והפרקשן, בעצם השבר הוא כאן. כיוון שהסיגנל שלי אמור להיות בין 1 ל-1, אני אתן את כל המשקל לייצוג שברי, ואני אתן 11 ביט לייצוג השבר. אוקיי? בנוסף, יש לי גם סיגנל בקרה, וזה סיגנל בוליאני. אז אני אקח עוד בלוק קונברט. עכשיו אני יכול ללכת ולקחת אותו מהוורקספייס, לגרור את הקונברט מהוורקספייס, אבל יותר פשוט יש לי כבר את הבלוק הזה, אז זה פשוט לבצע העתקה. איך אני מבצע העתקה? אני לוחץ על קונטרול ולחצן שמאלי, והנה העתקתי את הבלוק. אנחנו עוסקים בבלוק, בסיגנל בעצם, סיגנל בקרה, אז אני מבצע המרה מערך במטלב, מהטייפ במטלב שהוא דאבל לסיגנל בוליאני. בואו נחבר את הכניסה לבלוק הקונברט. נלך לספרייה. אנחנו בעצם רוצים לבצע Dmax. אנחנו רוצים לקחת סיגנל שהוא וקטורי, נכון? יש לנו בעצם שני סיגנלים שהם מרובבים יחד, ואני רוצה לבצע הפרדה. אז אני לוקח את בלוק ה-Dmax, יש לי כניסה אחת ושתי יציאות. אני אחבר לבלוק ה-Dmax, אוקיי? אני מחבר את הבלוק FormWorks לבלוק ה-Dmax, ואת בלוק ה-Dmax לכל אחד מהקונברטים. עכשיו אני יכול לבצע חיבור עם הלחצן השמאלי, לגרור מבלוק ה-Dmax לבלוק הקונברט. יותר פשוט הוא ללחוץ מהבלוק שאני רוצה לגרור ממנו נחץ אל בלוק היעד. אני סימנתי את הבלוק שממנו אני רוצה לגרור, אני לוחץ על קונטרול ולוחץ לחצן שמאלי על בלוק היעד, והוא עושה את זה אוטומטית. זה מאוד נוח. יפה. אז עכשיו לקחתי את הכניסה, עשיתי הפרדה גם, תכף נראה מי זה מי, אבל עקרונית עשיתי הפרדה גם לסיגנל הכניסה וגם לסיגנל ברירת הערוצים. בואו נראה רק שהסימולציה הזאת בחיים על ידי סקופ. בואו נחבר סקופ ונראה איזה סיגנלים רואים. אז ב-commonly used block אני לוחץ על סקופ. יש לו כניסה אחת. אני רוצה לראות שתי כניסות, לחיצה כפולה על סקופ, תפתח לי חלון. כנראה עדיין לא נפתח. אוקיי, יפה. הולכים להגדרות, פרמטרס, ומבקשים ממנו שתי כניסות. לחץ על אוקיי, שתי כניסות. נחבר בלוק כל יציאה לסקופ.
יפה. אם אנחנו רוצים לדעת מה מיוצג בסקופ, בואו ניתן שמות לכניסות. אז נקרא לכניסה הזאת sig in, ולכניסה הזאת chan set. יפה. עכשיו אני רוצה לבצע הרצה, לראות שהמערכת הזאת בחיים. בשביל לבצע הרצה, אני רוצה ללכת קודם כל לזמן הסימולציה. כאן הוא דיפולטי 10, אבל אנחנו זוכרים כבר הגדרנו מה זמן הסימולציה שאנחנו רוצים. נלך למטלב. רואים שהגדרנו כבר מהו TSIM שאנחנו רוצים, אני פשוט אעתיק אותו. ואשים את זמן הסימולציה. יפה, כל מה שנותר זה ללחוץ על פליי. שימו לב שהכל נצבע באדום, ובעצם אנחנו באזור זמן אחד. אפשר לראות שהבלוק from workspace מוציא סיגנל שהוא וקטורי. אנחנו מבצעים המרה, בעצם מבצעים ברירה מסיגנל וקטורי לסיגנל סקלרי. אין צורך להריץ את כל הסימולציה, אני רק רוצה לראות שהסימולציה בחיים, אז אני אבצע עצירה. עכשיו, אם ניכנס לסקופ, לא רואים שום דבר, אבל כשנחץ על אוטוסקייל, אפשר לראות שיש לנו סיגנל כניסה, sig in, ובורר שהוא כרגע נמצא על 1. אוקיי. תשימו לב שאני לא יודע מה הטייפ של הסיגנל. נכון? אנחנו פעם אחת עושים קוונטיזציה ל-12 ביט, פעם אחת אנחנו עושים המרה לבוליאני, ואנחנו לא רואים את זה בעין, וזה קצת חבל. אז מה שאפשר לעשות זה ללכת לדיספליי, תחת סיגנל פורס, אני אבקש את port data types. ועכשיו הוא מציג לי בכל רגע מה הטייפ של הסיגנל, וזה מאוד נוח. אפשר לראות שנכנסנו עם דאבל. כאן ניתן לראות שביצענו קוונטיזציה ל-12 ביט, ופה ביצענו המרה למשתנה בוליאני. יפה. אז בעצם הכניסה שלנו מוכנה, ואפשר להתחיל לבנות את המערכת. אז בואו ניקח את הסקופ, נשים אותו רגע בצד. אני לא מנתק. השלב הראשון זה להשתמש בפילטרים, לקחת את סיגנל הכניסה ולבצע פילטור לכל אחד מהערוצים. אז בואו נשים פילטרים. הולכים לספריית הסימולינק. תחת DSP System Toolbox, יש פה כל מיני דברים שמאוד מאוד עוזרים, במיוחד במחלקה שלנו, דברים שמאוד רלוונטיים לנו, כמו עיצוב פילטרים, כל מיני קוונטיזציות, ספקטרום אנלייזר. טוב, אנחנו ניקח מולטי-רייט פילטר, אנחנו עושים גם דצימציה וגם הורדת קצב, והנה כבר יש לנו את הבלוק Field Estimation, אני מעביר אותו, או Ctrl-I, הייתי יכול לעשות כל אחד מהפעולות. יש לנו שני ערוצים, אז אני יכול לקחת את הבלוק הזה ולשכפל אותו. יפה. עכשיו, בואו פשוט נכניס את הפרמטרים של הפילטר, זה מאוד פשוט, כי הוא כבר נמצא בשולחן העבודה שלנו, ב-Workspace. אז אני לוחץ לחיצה כפולה, אני יכול להגדיר ממש מטלבית את הפילטר שאני רוצה, אבל אני יכול פשוט לתת לו אובייקט, שכבר יצרתי אותו, אז אני מגדיר, אני אומר לו בעצם שאני רוצה לתת לו אובייקט, הוא מבקש את השם של הפילטר, אז אני פשוט חוזר למטלב, כאן שמרתי את הפילטרים, זה ערוץ אחד, פשוט מעתיק, תראו כמה נוח זה, מהבחינה הזאת שהעבודה עם סימולינק ומטלב היא מאוד נוחה, כלומר המטלב כל הזמן נמצא ברקע, אז בעצם הגישה הקלה הזאת שיש לי למטלב, אתם תשימו לב במהלך עבודה שזה מאוד מאוד נוח. אוקיי, אז בואו נעתיק את הפילטר. יש איזושהי נקודה עדינה, יש כל מיני מודי עבודה בסימולינק שלא ניכנס אליהם במסגרת הסרטון הזה, אנחנו נעבוד ככלל בסאמפל בייסט ולא בפריים בייסט, למרות שביצירה של מערכות תקשורת מאוד מאוד נוח לעבוד בפריימים, כי בדרך כלל זה גם העולם שאנחנו מכירים. אז נחץ על אוקיי. תשימו לב שגם פה הוא כבר מבין שהוא צריך לעשות דצימציה של 4, הפילטר
הוא אומר איזה פילטר הוא מקבל. אני אעשה אותו דבר רק לערוץ השני. עוד פעם, multi-rate filter object. ו-channel 2. נמיר את זה ל-sample based. ואוקיי. יפה. עכשיו בוא ניקח את sig in. ונחבר אותו לכל אחד מהפילטרים האלה. אז איך אני מחבר מקו שכבר קיים? אני מגיע לקו, תשימו לי שכבר יש לי איזשהו עיגול, לוחץ על קונטרול וחיבור. עוד פעם, קונטרול וחיבור. מאוד נוח. לקחתי את סיגנל הכניסה, אני עושה סינון ודצימציה לכל אחד מהערוצים. השלב הבא זה לברור בין הערוצים על ידי ה-channel select. אוקיי? אז אני יכול לחפש בלוק שעושה את זה בסימונים, כלומר לחפש איזשהו, נגיד אולי בסוויצ'ים. יכול להיות, אני יכול לחפש פה, אולי נמצא משהו בלוק שנותן את הפעולה שאני רוצה, כלומר אם אני מכניס 0 ב-channel select הוא יעביר לי את ערוץ 1, ואם אני מכניס 1 הוא יעביר לי את ערוץ מספר 2, יכול להיות שיש פה בלוק כזה, אבל זה פעולה פשוטה, אולי פשוט אני אכתוב אותה בעצמי, אז אני פשוט הולך ל-user defined functions, ואני כותב math function, אני פשוט אקח את הבלוק הזה, אעביר אותו לכאן, אוקיי, כרגע הוא לא מוגדר, בוא נחץ על הפעמיים. יפה, ברגע שאני לוחץ, נפתח בפני MATLAB, שבו אני יכול לתת תיאור של איזה פעולות אני רוצה לבצע. עכשיו, זה דבר שהוא יתרון עצום ב-HDL קוטר על פני ה-DSP Builder Advanced. כי לוגיקה מאוד מאוד קל לעשות על ידי MATLAB. נכון? אנחנו עושים את זה כל הזמן. אבל לעשות לוגיקה בסימולינק זה משהו שהוא לא כל כך כיף. אבל אם את הלוגיקה אני יכול לעשות ב-MATLAB, אז זה מפשט מאוד את העניינים וגם גורם לכל באופן כללי, אם אנחנו נתקעים בסימולינק ולא מוצאים את הבלוק שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים פשוט לכתוב במטלב, וזה לקח רק טיפה זמן להשתפשף בערך לכתוב נכון, אבל ברגע שעושים את זה, אנחנו כותבים את כל הבקרה שאנחנו רוצים במטלב, וזה מאוד פשוט. אז מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים ליצור בקר, שהכניסה שלו זה channel cell, והוא בורר בין שני ערוצים, channel 1 ו-channel 2. אוקיי, אז בעצם זה if פשוט. אז אם channel cell שווה ל-1, בואו נעביר לצורך העניין channel 1, לא חשוב, כאילו באמת, אפשר כמובן תמיד לשנות, אחרת נעביר את channel 2, וזהו, מאוד פשוט, נבצע שמירה, ונחזור לסימולינק. תשימו לב שעכשיו הכניסות תשתנו. אתם זוכרים קודם כל, קודם היה לי את U ו-Y, ועכשיו יש לי בעצם את הכניסות channel select, channel 1, channel 2, לפי מה שכתבתי בפונקציה. אז כל מה שנותר זה לחבר. זה channel 1, אני מחבר, channel 2, אני מחבר, ו-channel cell, control, ואני מחבר. נשים סקופ במוצא, קונטרול, ויש לנו רק יציאה אחת, אז אני לחץ פעמיים על הסקופ, יש לנו רק ציר אחד, אוקיי, יפה, נבצע חיבור. עכשיו נגיד לצורך העניין, שאני רוצה גם לראות את הספקטרום, סתם מעניין אותי לדעת איך זה נראה, אז אני יכול פשוט תמיד לחבר, להיכנס ל-DSP System Toolbox, תחת Sinks, אני אקח ספקטרום אנלייזר, זו פונקציה שבאמת אפשר לשקוע בהרבה, זה מאוד מזכיר את הספקטרום שיש לנו במעבדה. אני פשוט נבצע חיבור, בואו נבצע הרצה קטנה,
לוקח מעט זמן עד שהוא מבצע קומפילציה. יפה, עכשיו ניתן לראות בעצם את הסיגנל לאחר דצימציה. עכשיו, עדיין ביניכם יכולים לשים לב שאנחנו עדיין בתדר הגבוה, אוקיי? כאילו רואים את הרפליקות ולא רואים את הסינון. אנחנו נדבר על זה שנצא ליצור קוד VHDL, תשימו לב, בואו רגע נעצור את זה. תשימו לב שנוצרו לנו אזורי זמן חדשים. מה שיש בצהוב בדרך כלל מסמן אזור של מעבר זמן, וכל צבע מסמן אזור זמן משלו. אז התחלנו בתדר מהיר, עשינו דצימציה של 4, ועכשיו אנחנו עוברים לתדר אחר, אבל הבורר שלנו נמצא עדיין בתדר המהיר. כשאני אראה לכם איך אני יוצר קוד VHDL, אני אצפה שהיועץ יגיד שהפעולה הזאת היא בלתי אפשרית. כלומר, אני חייב לסדר את הקצב של הסלקטור שיהיה באותו אזור שעון. אוקיי? המטרה הייתה רק להראות שהסימולציה חיה. אם אני אלך לסקופ, אז אפשר לראות שיש איזשהו סיגנל בממוצע. בנוסף, אני רוצה גם לקחת את הסיגנל הזה ולזרוק אותו למטלב להמשך עיבוד, אז כמו שיש לנו from workspace, יש לנו גם to workspace, אז תחת sinks, לא ב-DSP אלא בסימולינק, יש לנו to workspace, אני מעביר, אני רק אוודא איך התכוונתי לקרוא לשם משתנה. בסדר, נקרא לו sim out ונבצע העברה. יפה מאוד. טוב, אז יש לנו סימולציה שהיא בחיים. בעצם כל מה שאנחנו רוצים עכשיו זה לייצר קוד VHDL. לפני זה אני רוצה ללמד אתכם איך אנחנו מגדירים בלוק, איך אנחנו תוחמים בלוק. אז בואו נסמן את האזורים שאנחנו רוצים. נכון? סימנתי בעצם את כל הבלוקים שמהם אנחנו רוצים לייצר בלוק. Ctrl G. תוחם לנו את כל הבלוק בתוך סאב-סיסטם. אוקיי? עכשיו אם אני אעשה דאבל קליק, אני עכשיו יכול לתת שמות לכניסות. זה סיגנל הכניסה שלנו. תיקון, כאן בטעות לקחתי שתי סיגנלים, זה לא מה שאני רוצה, נחזור רגע אחורה. אפשר גם דרך פה. אין צורך ביציאה בעוד כניסה, זה אותו סיגנל, אני פשוט ניתקתי וחיברתי מחדש, וכאן זה בעצם הסלקטור שלנו. והנה גם המוצא, בואו נשנה את השם. יפה. אם אני אעלה אחורה, עלה לרמה למעלה, אז אתם יכולים לראות שהוא שינה לנו את הפורטים של הכניסה ואת הפורטים של היציאה. נשנה גם את השם של הסאב-סיסטם לשם יותר הגיוני. יפה, השמות האלה, אם שאנחנו נייצר VHDL, אלה השמות של הפורטים שהם יהיו, אז חשוב לתת שמות הגיוניים, וכדי שהסימולציה לא תרוץ לאט, אני אנתק רגע את הספקטרום אנלייזר. טוב, עכשיו אנחנו מוכנים לבצע הרצה, בעצם לייצר קוד VHDL.
בערך מוכנים. יכול להיות שעשינו שגיאות בתהליך, ואנחנו רוצים לדעת את זה. אז מה שאנחנו נעשה זה לחצן ימני, HDL code, check subsystem compatibility. הוא בודק האם אנחנו בכלל יכולים לייצר קוד VHDL. נלחץ. יפה. הוא אומר לנו בעצם שיש כל מיני דברים בעייתיים בתכן שלנו. בוא נעבור הערה ונתקן אותה. אוקיי, אז ההערה הראשונה מדברת על זה שיש לנו בעיה של תיאום אזורי זמן. זוכרים שאמרנו את זה? שבעצם אנחנו מבצעים אמנם מעבר שעונים מכאן לכאן, אבל הבורר שלנו לא עושה את המעבר שעונים הזה. אז מה שאנחנו צריכים זה להכניס בלוק של מעבר שעונים. הולכים ל-DSP. תחת רק רגע, תחת נמצא את זה. בבקשה, תחת single attribute, rate transition. אוקיי. אני אגב תמיד יכול לחפש, אם אני לא מוצא מודול, אני תמיד יכול לבצע חיפוש כאן, אבל במקרה אני יודע מה אני מחפש. אז בואו נבצע ניתוק של הכניסה ל-channel select, נעביר אותו ל-rate transition ול-channel select. הוא אמור אוטומטית כבר לבצע המרה לאזור שעון הנכון. בואו נראה עוד אלו הערות היו. אז זה הראשון. טוב, בעצם ההערה הראשונה זה כמו ההערה השנייה זה כמו ההערה הראשונה. בואו רק נבצע איזושהי עדכון של כל התכן, אני לוחץ על Ctrl V. יפה. תשימו לב שהוא ביצע המרה אוטומטית לקצב השעון הנכון, שבחינתי זה הירוק. אני אלחץ עוד פעם על HDL, Check Subsystem Compatibility. מה עוד יש לנו? אוקיי, אז זה כבר דברים ברמת ההגדרות, אז בוא נבצע מה שהוא רוצה. אוקיי, הוא רוצה שניכנס להגדרות. זה הכל דברים שאני מבצע יחד איתכם, דברים שקורים כל הזמן בבנייה של תכן, אין מה להתרגש, וגם עוזר לכם להבין, הוא די מנחה אתכם לעשות מה שצריך. אוקיי, אז הוא מבקש שאני אלך לדיאגנוסט, תחת sample time, ו-single task rate transition, להעביר אותו למוד error. בוא נראה איזה עוד הערות היו. אז את זה ביצעתי. כאן הוא רוצה שאני אשנה את הסולבר, שיהיה סולבר fixed type. אז מה שאני עושה, אני הולך עוד פעם, simulation. אנחנו נלך לסולבר. אוקיי, הוא אומר לי בדיוק מה לעשות, זה לא מסובך, פשוט עוקבים אחרי ההנחיות. יפה. עוד פעם. נבדוק אם יש עוד הערות. משהו אולי או לא.
בוא נחכה רק שהמטלב יחזור לחיים ונחזור. טוב, המטלב חזר לחיים. אני מחזיר גם את הספקטרום אנלייזר. תראו, בעקרונית אני יכול לייצר קוד ב-HDL, אבל הקוד שאני אייצר הוא לא יהיה טוב, אוקיי? יש דברים שצריך לעשות לפני שמייצרים קוד ב-HDL, אפשר לקרוא לזה הנהגה נכונה. דבר ראשון שאני רוצה להגיד זה ככה, אחרי כל בלוק שיש לכם, אחרי כל סאב-סיסטם, תמיד תשימו דיליי, אוקיי? בואו נכניס רגע דיליי ונגיד למה גם. אוקיי, אז אני מכניס לפה דיליי. למה זה הנהגה טובה לשים דיליי אחרי כל בלוק? כשאנחנו נייצר קוד ב-HDL, מה שקורה זה שדיליי מתורגם לרגיסטר. אוקיי? בעצם אנחנו שמים D פליפ-פלופ או רגיסטר אחרי כל בלוק. והמשמעות היא שאם יש פעולות מורכבות, אנחנו לא רוצים שהקושרה בשעון אחד תבצע גם הכפלה, גם חיבור, גם חיסור. אנחנו רוצים לחלק את הפעולה כדי שנוכל לעמוד בטיימינג. ולכן אם אנחנו דוחפים רגיסטר אחרי כל בלוק, אז הוא אוטומטית, זה יעזור לו לעמוד בטיימינג שהוא יוצר את קוד ה-VHDL. בסדר? עכשיו מכיוון ששניהם יוצאים אותו טייפ, אין לי מה לעשות קונברט, אבל אם נגיד הם היו יוצאים לא באותו טייפ, אוקיי, אז הייתי גם שם בלוק קונברט, כך שהברירה תהיה בין שני סיגנלים שהם אותו טייפ. אוקיי, אז בואו נחבר את channel 1 ואת channel 2. Ctrl D כדי לבצע עדכון. ונשמור. אוקיי, עכשיו נלך לשלב השני. קודם כל בדקנו התאמה, עכשיו אנחנו נלך ל-Workflow Advisor. נחכה שהוא יעלה. בזמן שהוא עולה, אני רוצה להגיד לכם שבהכנת הסרטון יש הרבה דברים שאתם תראו פה, כל מיני תקלות שקורים בעצם גם לי, שאני רואה אותם בפעם הראשונה. וחשוב שתשימו לב שבעצם ברוב המכריע של התקלות, דיברתי על זה ואני אדגיש את זה שוב, אין לכם מה להיבהל, ברוב המכריע של התקלות, האדוויזר אומר לכם בדיוק לאן אתם צריכים ללכת, מה אתם צריכים לשנות כדי לתקן. אוקיי? אז גם מי שלא מכיר סימולינק, שיתחיל לעבוד על סימולינק ויגלה בעצם לבד שזה מאוד נוח, ודברים, בעצם הרבה מהבעיות ייפתרו לבד רק תוך כדי עבודה. טוב, אז מה שהמטרה של Workflow Advisor, אז אנחנו בעצם מריצים איזשהו סט של בדיקות, כדי לראות האם ביצירת הקוד לקושרה, האם עלולות לצוץ כל מיני בעיות, ואם יש, אז הוא יגיד לנו גם איך לתקן אותם. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט לחצן ימני, נגיד לו run to failure, יפה. הוא נפל בסעיף 2.1, הוא אומר יש כל מיני דברים, אני בעצמי לא יודע, לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, אני פשוט אגיד לו modify all, לחיצה לחצן ימני, עוד פעם run to failure, הוא בודק כל מיני דברים.
יפה. בואו נקווה שהכל יעבור כמו שצריך. סימן שכאן הוא כבר מייצר לנו קוד RTL. אני אראה לכם איך עושים את זה עוד פעם, כי אני רוצה, יש כל מיני דברים שאני רוצה לדבר עליהם, אבל באופן כללי זהו, כאילו אפשר להגיד לו, להשתמש ב-Workflow Advisor, להגיד לו לרוץ והוא כבר ייצר את הקוד אוטומטית, וזהו, כאילו אפשר להגיד שדי סיימנו מבחינת העניין הזה של ייצור קוד. אני בכל זאת אחזור על הפעולה הזאת שוב, כי יש עוד דברים שאני רוצה שתראו. אז בואו נחזור אחרי שהוא מייצר את הקוד. טוב, חזרנו. סיימנו את כל המשימות בהצלחה. ונסגור אותו, את ה-Workflow Advisor. מה שאני רוצה לעשות זה ללכת, לחצן ימני, HDL Code, HDL Coder Properties. אוקיי? אז כאן אני מציין לאיזה בלוק אני רוצה לבצע קוד VHDL, אני אומר שאני רוצה VHDL, אני יכול לבחור Verilog אם אני רוצה. יפה, אני רוצה גם שיציג לי בצורה מאוד יפה מה הוא עשה. אז סימנתי את הכל פה ב-V, אני נלחץ על Generate, Apply, שוב נחכה עד שהוא ייצר. נחכה עד שהוא יחזר, ייצר ונחזור. אוקיי, אז חזרנו. זה מה שרואים אחרי שהוא מייצר את הקוד. שימו לב, זו תצוגה נוחה ונעימה. בואו נראה מה אנחנו רואים. א', מבחינת משאבים, זה החלק שבו מתאר את כל המשאבים, זה התכן, אוקיי? אם אני הולך לנקודה מסוימת, אני רואה כל מיני פרמטרים של מה שהוא ייצר בתכן. בואו נסתכל על הבלוק המרכזי, שזה ה-Channelizer. אז אתם רואים שהוא מייצר קוד VHDL, אוקיי? זה מאוד נחמד. אם אני לוחץ פעמיים על איזושהי הערה, אז מפנה אותי למודל הסימונינג, לנקודה שאני יכול להסתכל על מה בדיוק הוא ייצר, נגיד אני לוחץ, והפוך, כן, אני לוחץ על הדיליי, אז אני רואה איך בדיוק הוא ממש את הדיליי. כאן הוא מציין איזה שעונים הוא ישתמש במערכת, אוקיי? כאן זה המשאבים שהתכן שלי תפס, תכן קצת יקר. בסדר, אז הוא נותן לכם פירוט של כל המשאבים. לדוגמה, פונקציית המטלב שלי שכתבתי, אז לחיצה כפולה, והנה הפונקציית המטלב מייצרת. זה מאוד נחמד, אפשר להסתכל, אפשר אגב, אם יש בעיות, לעבור, מי שמבין קצת VHDL יכול לבוא ולהסתכל בדיוק מה קורה בכל שלב, הפילטרים. אוקיי, כאן ביצע קוונטיטציה לכל המקדמים. וזהו, בעצם אפשר עוד להמשיך עם זה, כלומר לשלב הרצה של סימולציית גלים, מודלסים, אבל לצערי אין לי רישיונות כדי לבצע את זה. אבל באופן כללי אתם רואים שהוא ייצר לתיקייה, אוקיי, HDL Project, HDL SRC, Channel Selector, וכאן הוא ייצר לי את כל הקבצים, כל קבצי ה-HDL, וזה מה שאני מוסר לאנשי הקושחה.